נושא שהוא קצת כאוב. השנה לצערנו נכנסו הרבה משפחות לתוך המשפחות השכול, ככה קוראים לזה, ויש הרבה אנשים אבלים נמצאים בתוך החודש או שנמצאים בתוך השנה, ואנחנו נכנסים עכשיו לתוך פורים, ואחד מהמצוות של פורים זה משלוח מנות. אז מה הדין במשלוח מנות לאבל? האם הוא צריך לשלוח? האם הוא יכול לקבל? על זה נדבר. כתוב במגילה, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. מפה למדה הגמרא במסכת מגילה דף זין, אמרו משלוח מנות איש לרעהו, שתי מנות לאיש אחד. מינימום של מנות זה שניים, לרעהו, לאיש אחד. ומתנות לאביונים, שתי מתנות לשני אביונים, מתנה אחת לאביון אחד. שתיים ושתיים, אחד ואחד. ככה פוסק השולחן ערוך, בסימן תפרש צדיק, סעיף ד'. למה בכלל צריך להבין, נתקנה המצווה הזאת שנקראת משלוח מנות? אז יש בזה שני טעמים עיקריים, של תרומת הדשן ושל בעל מנות הלוי. תרומת הדשן כותב, היות ויש אנשים שאין להם את היכולת לקיים אחד מהמצוות העיקריות הנוספות בפורים, וזה סעודת פורים, הם לא יכולים לקיים את המצווה כמו שצריך, והם מתביישים לפשוט יד, הם מתביישים לקבל מתנות לאביונים. גם הרבה פעמים לא רואים עליהם שהם אביונים. היום ביוקר המחיה שיש היום, יש הרבה אנשים, הם אפילו לא יודעים בעצמם שהם אביונים, אין להם יכולת לעשות כל מיני דברים, ולכן תקנו לתת משלוח מנות בדרך של כבוד, ככה זה נקרא, משלוח מנות בדרך של כבוד, שגם להם תהיה סעודת פורים ושמחת פורים. זה טעם אחד. טעם נוסף, כותב רבי שלמה אלקבץ בספר מנות הלוי, להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. איך אמר המן במגילה? צריך לעשות בדיוק ההפך. אמר המן, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. ואנחנו מה עושים? עושים ההפך. אנחנו נותנים מנות איש לרעהו. למה? כדי להרבות אהבה ואחווה בין אדם לחברו, בין אישה לרעותה. לכן, דרך אגב, מי ששולח משלוח מנות, והמקבל לא יודע ממי הוא קיבל אותם, אין הנותן מקיים בזה מצוות משלוח מנות. למה? כי אם אתה מול להרבות אהבה ואחווה, מי נתן לי את זה? אני רוצה להרבות איתו אהבה ואחווה, ולכן דרך אגב, כותב הרב זילברשטיין גם, דבר מאוד חשוב, כשאתם ממהרים לשלוח את המשלוח מנות, אז קודם כל תשלח משלוח מנות לא לחבר הכי טוב שלך שאתה מסתדר איתו, תשלח משלוח מנות למי שאתה פחות בסדר איתו, כי זה המטרה של המשלוח מנות, כדי להדביק מחדש, כדי לקרב מחדש, כדי לאחד מחדש. ומשלוח מנות הוא שונה ממצוות צדקה, שאנחנו רגילים בכל ימות השנה, שהרי מצוות צדקה, מצווה מן המובחר, יש בה שמונה דרגות, המצווה מן המובחר, שלא יהיה המקבל יודע ממי מקבל, וגם הנותן שלא ידע למי נותן. אבל לגבי משלוח מנות, צריכים לדעת, כדי להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, הוא נתן לך, תיכנס אהבה בלב, זה המטרה של משלוח מנות. זה דבר נוסף, הנפקמין, קודם כל זה הטעמים העיקריים למשלוח מנות, קודם כל לדאוג למי שאין ידו משגת, וכמובן להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות. למה אנחנו צריכים את שני הטעמים האלה? כי יש נפקמינה גדולה מאוד, יש השלכות עם הטעמים האלה. לדוגמה, אדם רוצה לשלוח לחבר שלו ספר של חידושי תורה, באחד הירחונים שם כתב, ספר חידושי תורה זה משלוח מנות. או אישה רוצה לשלוח תכשיטים לחברה שלה, או רוצים לשלוח בגדים או דברים כאלה, כלי בית. השאלה זה האם הדבר הזה מותר או לא. אם אני רוצה להרבות אהבה ואחווה, אני אהיה מבסוט בתכשיטים וגם בספר של חידושי תורה, מעולה. אבל אם זה הטעם השני, שזה קשור לסעודת פורים, מה יועיל לו תכשיט לסעודת פורים? מה יועיל לו ספר חידושי תורה לסעודת פורים? זה לא יועיל לו. להלכה, אנחנו חוששים לשני הטעמים האלה. לשני הטעמים שאמרנו, לכן צריך דווקא מינה אכילה שיש בהם תועלת לסעודת פורים ושמחת פורים, וגם הם מרבים באהבה ואחווה ושלום ורעות. לכן זה צריך להיות מינה אוכל. השנה, בעקבות המלחמה והדברים הקשים שאנחנו חווים, מתעוררת השאלה, האם אבל, שהוא אבל בתוך 30 יום לפטירת אחד הקרובים שלו, 30 לאחד הקרובים, זה יכול להיות לא עלינו, בן, בת, אח, אחות, או תוך 12 חודש, היחידים שהאבלות קיימת לגבם שנה, זה רק ההורים, זה אבא ואמא. אז השאלה שנשאלת זה, האם הוא בעצמו חייב לתת משלוח מנות, והשאלה מהצד השני, האם אנחנו חייבים לשלוח לו מנות, האם אנחנו יכולים לשלוח לו משלוח מנות? התשובה היא, שימו לב רבותיי, האבל ביום פורים, אפילו בתוך שבעה, הוא נמצא בתוך השבעה לימי אבלותו, הוא חייב במשלוח מנות איש לרעהו, וישלח
לשניים או שלושה מהחברים שלו. למה? כי על פי הגמרא בסוכה, חפי, האבל חייב בכל מצוות התורה. וככה פוסק השולחן ערוך, בסימן תף רש צדיק וו, סי וו. וטוב אבל, שישלח מנות של אוכל, לדוגמה בשר ודגים וכיוצא בהם, ולא כל מיני תפנוקים, לדוגמה מעדנים ומיני מתיקה, זה האבל, שהוא צריך לשלוח, הוא כן צריך לשלוח, הוא חייב לשלוח. אבל לגבי לשלוח לאבל, זה כבר יותר מורכב. הרי אחד הדברים שהאבל אסור בהם, זה שאלת שלום. אפילו אחרי השיבה, אסור לאחרים לשאול בשלומו של האבל. לא שואלים אותו מה שלומך. אם הוא אבל על אבא ואמא שלו, עד סוף שנה, 12 חודש. ואם הוא אבל על שאר קרובים, אז במשך 30 יום. ככה פוסק השולחן ערוך ביורה דעה בסימן ש"ה סעיף א'. ויש בזה הרבה פרטים. כותב המהר"ל שלשלוח מנות לאבל, אין לך שאלת שלום יותר גדול מזה. כשאתה שולח לו משלוח מנות, זה כמו לשאול אותו מה שלומך, כי אתה תוך כדי שולח לו. אין יותר גדול משאלת שלום, לכן אסור לשלוח מנות לאבל. ככה פוסק הרמ"א בסימן תף רש צדיק וו סעיף וו, וגם ביורה דעה סימן שין פי סעיף גימל, וככה הוא פוסק שלא שולחים משלוח מנות לאבל. ואם שלחו לו, אבל מה קורה אם שלחו לו? בסדר, הוא לא יודע, שלחו לו, נו מה יעשה? הוא רשאי לקבל אותם, הוא לא צריך לדחות אותם. גם כששואלים אותו שלום, אז במצבים מסוימים הוא גם יכול לענות, כי כבר שאלו אותו. אבל לא נותנים לו לכתחילה, לכתחילה לא נותנים לו. ככה נוהגים רבותיי בני אשכנז, וככה פסק דרך אגב הבן איש חי והאור לציון, ושולחן ערוך מקוצר של הרב רצאבי, הוא גם פסק ככה. אבל המנהג של הספרדים, רוב הספרדים, המנהג שלנו הספרדים, ששולחים מנות לאבל בפורים. למה? כי אבלות לא נוהגת בפורים. וגם בפרסיה אנחנו שולחים לו, מותר. מותר לשלוח לאבל משלוח מנות, רק על כל פנים, כשאנחנו שולחים לאבל משלוח מנות, אז אנחנו שולחים לו אוכל. בשר, דגים, ירקות, פירות, לא שולחים לו מתקים, ממתקים ומיני מתיקה. שולחים לו אוכל. ולכל הדעות רבותיי, מותר, לא משנה אשכנזים, ספרדים, מותר לתת מתנות לאביונים, לאביון שהוא אבל. מותר לתת לו, זה צדקה גדולה, אין יותר גדול מזה. ואין להחמיר בזה בכלל, ככה פסק הרב עובדיה. אם האבל הוא עני, או שהוא תלמיד חכם שמלמד תורה לרבים, אז גם למנהג האשכנזים מותר לשלוח לו בפורים דורון ומשלוח מנות דרך כבוד. מותר לעשות את זה. למה? כי זה לא בדיוק מנות, זה כמו, זה נקרא כמו תשלום של חוב, ולא משום שמחה. ולפי זה נראה שמותר לשלוח מתנות יקרות למלמד, שהוא מלמד את הבנים שלו כדי לעודד אותו, שיתמסר יותר ללמד את הבנים שלו ביתר שאת וביתר עוז, ככה פסק מרן הרב עובדיה. אם הוא עני, או שהוא תלמיד חכם שהוא מלמד לרבים, אז הוא אומר גם למנהג האשכנזים מותר לאותו בן אדם לשלוח לו משלוח מנות. ודע שאפילו למי שמחמיר שלא לשלוח מנות לאבל, אם האישה היא אבלה, האישה היא אבלה, בוודאי שמותר לשלוח מנות, לשלוח משלוח מנות לבעלה, כי הוא לא באבל. אז מותר לשלוח לו ולא לשלוח לה, זה בסדר. עכשיו עוד דבר אחד, יוצא הרבה אנשים שההזכרה שלהם נופלת בפורים, ביום פורים. ביום פורים עצמו. אז אם חלה הזכרה הרי בפורים, אז הזכרה, אנשים חושבים ישר סעודות ועניינים, אבל ההזכרה היא מורכבת מכל מיני דברים. יש קודם כל את העיקר, העיקר זה הלימוד והתהילים וההשכבה שעושים. אמרכם על כל ביותיו, איזה עושים כרגיל? זה לא מונע לעשות את זה בפורים, עושים את זה כרגיל. אבל הדבר החשוב שזה העניין של העלייה לבית העלמין, אז זה מתחלק לשניים. יש את הקבלה ויש את הפשט של הדברים. הרב מוצפי כותב על פי הקבלה, אומר הארי הקדוש, בימים המיוחדים, שזה ימי המועד, שזה הימים הטובים, שזה החגים, הנשמה של הנפטר היא בכלל לא נמצאת שם. היא לא נמצאת שם על הקבר. הרי בדרך כלל כשעולים לקבר, למה עולים לקבר? כי הנשמה נמצאת שם, מחכה שיגיעו אליה. ובימים המיוחדים האלה, שזה ימים טובים ושבתות ומועדים, הנשמה לא נמצאת שם. אז ממילא, אם אתה עולה, בשביל מי אתה עולה? הוא לא נמצא שם בכלל. אז הרב מוצפי כותב שבשום פנים ואופן לא עולים, בפורים לא עולים לבית הקברות. הרב עובדיה על פי הפשט כותב, הוא מביא את זה בילקוט יוסף, הוא כותב ביום השנה, שזה ההזכרה של יום השנה, אם זה נופל בפורים, מותר ללכת. אבל אם יש חשש שיבואו לידי בכי, אז לא ילכו. יקדימו את העלייה לפני פורים. ואת ההשכבה ואת הלימוד כמובן עושים בזמן שלו, זה לא סותר אחד את השני, אבל את העלייה, אם זה יביא אותם לידי בכי, לא עולים בפורים. אם זה כבר שנים עבור, זה כבר אחרי 10, 15, 20 שנה, הוא עולה, הוא כבר לא בוכה.
אז אין לו בעיה, אם רוצה לעלות בפורים, הוא יכול לעלות בפורים. אבל ביום השלושים, או ביום השבעה, שזה מאוד טרי, טוב ונכון שלא יעלו, גם אם הם לא מספידים שם. יותר נכון לא לעלות, למה? כי בדרך כלל, בגלל שזה כל כך טרי, זה שבוע וזה שלושים, זה מביא לידי בכי. ולכן מה יעשו? ידחו את העלייה ליום שאחרי. הרי אם הוא בתוך השבעה, הוא לא יכול ללכת יום לפני, אז הוא ידחה את העלייה ליום שאחרי. וגם ביום השלושים, ידחה את העלייה ליום שאחרי. זה ההלכה, וככה צריך לנהוג. שימו לב, יש הבדל בגישה בין הקבלה לבין הפשט של הדברים. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יבשר אותנו בעזרת השם בשורות טובות, ישועות ונחמות.